הזדמנות עכשיו לגונזלס בתוך הרחבה, משתחרר יפה, ושם! שירזי! בני יהודה היא אלופת המדינה בעונת 89-90. כל הקבוצה מן השכונה תביא כבוד וגאווה לאריות בני יהודה, עם כל הלב נאמר תודה. אוהדים שואגים, אוהדים יציאים, כולם שרים כל הכבוד לקבוצה. עולה עולה בני יהודה, הזהובים שלי. בני יהודה, את מלכת השכונה. הולך אני עם הזהובים שלי. בני יהודה, את מלכת השכונה. הולך אני עם הזהובים שלי. בני יהודה, בני יהודה, בני יהודה, בני יהודה, בני יהודה, בני יהודה. בואו תהיו איתי רגע בהתקפה של בני יהודה תל אביב. הסייג עכשיו משחרר כדור קדימה לאיציק הזוז. הזוז דוהר באגף, מוסר למעלה ברחבת ה-16, מעביר לאייזנברג. אייזנברג עם הכדור, מעביר את הכדור למלך. בן טובים עם הכדור, עובר אחד, עובר שתיים,